לפי מה שאתה אומר, יש סיכוי שהטיעונים שלך יגיעו לבג"ץ, ועל סמך הטיעונים האלה הם לא יפסלו את חוק הלאום. הם לא יפסלו את חוק הלאום. אני רוצה, יש לי... רגע, שאלה אחת. יש לי תחושה חזקה לחלוטין שהם לא יעיזו. כי אם זה יקרה, הם מבינים מה המשמעויות הפוליטיות, והם פוליטיקאים, הם גם שופטים, אבל מאוד פוליטיקאים. והם אמרו, עובדה שמנהלים, ולכן, את כל מה שאני אמרתי, תאמין לי, שהם יהודים וגם יכולים לכתוב על זה 100 עמודים. אני בקושי 5. חוק הלאום נותן שתי מדינות לשני עמים. בלי חוק הלאום לא יקום שתי מדינות? אני לא אמרתי שלא יקומו. אני אמרתי שאם אני, שתבין, אם אני, אני ראש מפלגה, אני ציפי לבני, יש לי רגע ששתון גדות, תסלחו לי, אבל אם אני ציפי לבני, אני מנהל בכנסת קרב אחד בלבד, על כך שבאותה הזדמנות חגיגית, באותה עת, לא עכשיו אחרי שהכל נגמר, שיהיה שוויון ושיהיה חופש ביטוי, ומתקן את חוק כבוד האדם וחירותו, ואומר לחרדים, אם אתם הסכמתם לחוק יסוד, תסכימו גם לתיקון הזה. וזה היה גומר את כל הסיפור של הדרוזים. זה לא היה גומר את החוק של הערבים. כי ערבים רוצים זכויות לאומיות, והשמאל הציוני, לפחות עד עתה, היה נגד. גם מ-48 ועד 2017. ב-2018 חל מהפך, והשמאל הציוני ישלם על זה מחיר מאוד, מאוד, מאוד כבד בקלפי. משפט סיכום. לצערי הרב, אני מסכים עם הערכה של חיים רמון לגבי הערכה ששופטי העליון הנוכחיים לא יפסלו את חוק הלאום. אולי יעירו על סעיף 7 משהו, אני לא יודע. גם זה אופטימי מדי. כמה התייחסויות לגבי סעיף 7. אני מנסה מאז שנכנסתי לכנסת, גם לפני שנכנסתי לכנסת, לקדם רעיון של הקמת עיר ערבית. יישובים ערבים חדשים. מעולם לא הוקמה עיר ערבית חדשה בקרב החברה הערבית, ואף אחד שלא יגיד לי רהט. רהט זה לא עיר ערבית חדשה, אוקיי? גרשו, אילצו בדואים לעבור וקיבצו אותם ברהט. עיר חדשה היא מקור של קרינה תרבותית, שיכון, אבל לא רק שיכון לזוגות צעירים, עיר מודרנית. מודיעין, רוואבי ברמאללה, אבל לא בתוך מדינת ישראל. אני כל שנה, אפרופו מה שאמרת אתה אדוני, שיש הקצאה שוויונית של המשאבים. כל שנה אני מגיש חוק שהכותרת שלו הקצאה שוויונית של קרקע. אני לא כותב ערבים ויהודים, לא לבנים ושחורים, לא דתיים וחילונים, לא גברים ונשים, אלא אזרחים במדינת ישראל. הקצאה שוויונית של קרקע. בכל קדנציה הממשלה מפילה לי את החוק. ובסוף אומרים במה עוסקים הח"כים הערבים. מי מפיל לנו את החוקים הטובים שאנחנו מציעים? ממשלות ישראל לדורותיהם. עכשיו לגבי השפה הערבית, לפני חוק הלאום, השר כץ בהיותו שר התחבורה, הדבר הציוני הראשון שהוא עשה, שבשלטים בכבישים הוא עברית את המילים, את השמות הערביים של היישובים. כלומר, ביר סבע, באר שבע, בעברית באר שבע, אבל גם בערבית כתוב באר שבע, באותיות בערבית. עכו, לוד בלערבי, כתוב לוד, עכו. עכשיו, וחוק הלאום ישפר את המצב הזה, כמובן, לא? לא ישפר.
לכן אני מופתע ולא מופתע מהתזה שהציג כאן חיים רמון, אבל לפחות אני יכול להסכים שהחוק, למרות שהוא חוק רע, אנחנו נגדו, הוא כלי טוב בהסברה של מצב הציבור הערבי כלפי הזירה הבינלאומית. ולכן אנחנו יצאנו המון לחוץ לארץ לאחרונה, כמעט לכל בירה באירופה, וצריכים לצאת יותר כדי להסביר. וכשהסברנו את זה בבריסל, בפרלמנט האירופי, אנשים היו המומים שיש שתי קבוצות אזרחים, אזרחים סוג עם כל הזכויות ואזרחים נטולי זכויות. עכשיו, ההשוואה של הערבים במדינת ישראל עם 200-300 אלף מתנחלים, שאתה מעלה ספקולציה שיש לנו, ברור, אני מכיר את דעתך, אבל עצם ההשוואה היא מקוממת. אני לא מסכים, אני מעולם לא שדדתי קרקע של מישהו, לא השתלטתי על בית, לא עודדתי להרוס בתים, אני נגד הריסת, אנחנו קורבן של הריסת בתים. אבל בואו נגיד, הפלסטינים, ראש הרשות, הנשיא, ראש המדינה, הסכים ל-200 אלף שישארו. אין דבר כזה. הסכים, לא, הסכים. איך אתה משווה אזרחים שהם ילידים? הם שודדי קרקע, אני לא מבין. בתנאי שיקבלו אזרחות פלסטינית ויהיו אזרחים... אגב, טוב שאתה מעלה את זה, כי אני מטפל בסוגיה שמעלים את זה, כאילו אבו מאזן אמר שהמדינה הפלסטינית תהיה נקייה מיהודים. מעולם לא אמר משפט כזה, זה שקר. הוא אמר תהיה נקייה ממתנחלים, כלומר מהאקס-טריטוריה, מהכיבוש. יהודי שרוצה לגור שם, יש יהודים שהם חברים במלאפ אגב, יהודים שרוצה לגור לשם, יגישו בקשה למשרד הפנים, אם הם חושבים שזה הדבר הטוב ביותר שהם חולמים עליו, בבקשה. עכשיו, זה גם יהודים שרוצים לעבור מכפר סבא, למשל, לבקה או לטייבה, וחושבים שזה שיפור ברמת החיים, שיגישו בקשה לעירייה. הרי, ואת זה, משום מה אין נטייה יהודית כזאת בארץ. יש נטייה של זוגות צעירים ערבים לעבור לנצרת עילית, לכרמיאל, ואני מעודד את הנטייה הזאת. אני קורא לערבים, תעבירו לכרמיאל, תעבירו לנצרת עילית, תעבירו ללוד, כי יש מצוקה. זו בחירה שלכם, אבל הם פוגשים, תרגע, הם פוגשים עפולה גזענית שעדיין לא מקוממת את הציבור הישראלי. והקריאות בעפולה, גם של ראש העיר, גם של החברים שנשמעו אמונים, בגרמנית היינו נשמעים אותנטיים יותר. אם היית רץ לרשות אזרח ירושלים ונבחר, כולם היו... חברים, כפי שאתם יודעים, לעדה הדרוזית אין שאיפה לאומית להקים מדינה. אני אישית מאמין בפתרון שתי המדינות לשני העמים, אני כבר נלחם על זה גם הרבה שנים. אבל אני רוצה להגיד לכם שהיום אתם שמעתם מגוון של דעות, וזה מה שמסכם אותנו בחוק הזה. חיים רמון חושב שהחוק הוא טוב, אחרים אתם רואים, שר משפטים שגדל בליכוד והוא אחד האנשים ההגונים במדינת ישראל אומר החוק הזה רע מאוד, צריך לבטל אותו. אנחנו שומעים שופטים, עורכי דין מהמובילים במדינת ישראל, אנחנו שמענו את כל מערכת הביטחון במדינת ישראל שנגד החוק. אם החוק מפרשנים אותו לא נכון, וכל אחד יכול להביא, להזיז אותו איך שהוא רוצה, זה חוק מסוכן מאוד לעתיד שלנו. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לכם, תודה רבה.